שמע, תקליט ככה. תקליט ככה. לא, הפעלת? שטוב. ובוא תעזור לי. לא רוצה. איך אני אצא יד? עכשיו נלבש. נו, תוריד. תוריד כבר. תעזור לי. רגע. שנייה. תגיד מתי אתה עושה. התחלתי. אבי. אנחנו. נו. ואיך אני... זה הפוך. זה דפוק אלה, אתם לא מבינים, אני יודעת... תעצור. לא, זה הורס את הקליפ. אני עושה את זה, הוא לא רוצה לעזור לי. למה זה לא נכנס עכשיו? עוד פעם לא במקום. אבל משהו מה? אף אחד לא עוזר לי. סבתא! שטוב. אוף, אני הולך להכניס אותה. אלוהים, למה אתה לא עוזר לי? אוי אלוהים, סמן לי דרך לחיים.